אתם לא צריכים לשכנע אותי. אני לא רוצה שהעניין הזה ייתקע. אני עושה כל מאמץ על מנת שזה יקרה, לדבר עם כולם. אני מבקש שהישיבה הזאת תסתיים עכשיו, שהיא תסתיים בשקט כפי שראוי, כאשר אין חילוקי דעות, אנחנו אחים בעניין הזה. אין דיון לגבי הנושא. אני מציע את הדברים... מי מעכב? ראש הממשלה. בוא נשים פה על השולחן. לא רוצה. מי מעכב? לא רוצה. אני באמת האחרון שרוצה להבין את החוק. לא רוצה. אני... בוא נעשה רמת מסך, מי תוקע את זה? לא רוצה להשאיר רמת מסך. אני צריך לדבר רק נגד מישהו אחד, ואין את המצווה. שידעו לפחות מי... בסדר, 100%, שידעו, ידעו ואין מצווה. כך אנחנו יודעים שאתה רוצה. תסמכו עליי, תסמכו עליי, שאני עושה כל מאמץ על מנת שזה יקרה. אני מציע... אני מציע שהישיבה תסתיים עכשיו, אתם תעשו את מה שאתם רוצים לעשות במקומות לא כאן עכשיו, מכיוון שכאן כולם תומכים בעניין הזה. השאלה הטקטית, איך להביא את זה ומתי להביא את זה, אנחנו נעשה ביחד מאמץ, אין חילוקי דעות בין חברי ועדת הכספים שצריך להעביר את זה ועכשיו. יש לנו 10 ימים. אני מודה לכם, אני מציע כאן לסיים. תודה רבה.